אתם באמת לא חוגגים יום נישואים? לא תקופה אידיאלית לחגוג. חוץ מזה, אני שומרה יום מה לעשות. איך הכרתם בכלל? היינו ביחד בצבא. הוא ניסה להתחיל איתי במשך חודשים, אז הזמנתי אותו לדייט, כמו שצריך. לקחתי אותו למלאבי שהוא הכי אהב אז, וכמובן שאני נשקתי אותו. נו, אז למה את אומרת שאין לך רעיון? כל מה שהיה צריכה זה מלאבי ומשהו לקשור לו את העיניים. אתה חושב? את בטוח בסדר פה לבד? זה לא ייקח הרבה זמן, אני אפתיע אותו ונחזור. תודה על הרעיון. תמיד שמח לעזור. בלי רגליים על השולחן. שלום. כן. היי, אקטור. זה אני, סטיבן. אני ילד בן 10. בואי נו, באמת די. אל תנתק. אני היחיד בעולם שיודע על ההלבנה הקטנה שלנו בשוק ההון, לפני 10 שנים. יופי, אתה מקשיב? ברגע זה חתמתי חוזה חדש עם בתיה גילמן, 50-50. מה 50-50? חשבתי שאנחנו הולכים לקחת את הכל. חבל שאתה לא נותן לי לסיים. אתה באמת חושב ש... חוזה שחתום עליו ילד בן 10, קביל או פשוט? אנחנו הולכים לקחת לה את זה. והפעם? זה הכי קל שאפשר. טיניק, הכי כיף פה.